איסלנד, המכונה גם בשם ארץ הקרח והאש, מפתיעה בנופיה בכל אזור שמגיעים אליו. אנחנו ממשיכים בטיול לכיוון צפון איסלנד. מגיעים לאגם מבטן, וזה הנוף הנשקף מהמלון. קלדרות של הרי געש ואגם כחול, שבמימיו משתקפים הרים ושלגים המקיפים אותו. היתושים הם שם דבר באזור, ומגיעים בהמוניהם גם לעדשת המצלמה. בהמשך הדרך מגיעים לאחד המפלים היפים באיסלנד, מפלי גודפוס, מפלי האלים. מספרים שלתוכם הושלכו כל האלילים, כאשר הדת הנוצרית אומצה על ידי האיסלנדים בשנת 1000 לספירה. קשה לתאר במילים את יופיו של המפל ואת עוצמתו. המים הצלולים בצבעי הכחול טורקיז זורמים בעוצמה רבה ומתנפצים על סלעי הלבה. מסביב צמחייה עשירה ופרחי בר. שלט מדבר בעד עצמו. הגענו לאקוררי, העיר הצפונית השנייה בגודלה באיסלנד. כ-17,000 תושבים, שוכנת קרוב לחוג הארקטי. על הגבעה בולטת בגודלה וביופיה הכנסייה הלבנה, שהיא אחת מסמלי העיר. תוכננה על ידי סמואלסון, אשר עיצב מאוחר יותר את הכנסייה ברקיאביק. זווית נוספת מעניינת את צילום. מרכז העיר הומה בתי קפה וחנויות. עולים שתיירים אוהבים להצטלם איתם. מרכז תרבות מעוצב בארכיטקטורה מודרנית. צילום מהנמל אל העיר, כאשר ההרים המושלגים ברקע.
חוות, כמו זו שבתמונה, מפוזרות באיסלנד במקומות מבודדים ובמרחק רב אחת מהשנייה. על הדרך צץ לנו לפתע עדר סוסים איסלנדים. זהו גזע מיוחד המצטיין ביופיו ובגווניו השונים. המקום שאנו נמצאים בו עכשיו הוא אזור קרפלה. זהו אזור גיאותרמי יוצא דופן, עם לואות ובריכות שמתוכן פורץ בוץ רותח ונפלי גז. שולטים בו צבעים אפורים, אדומים וצהובים, והוא מהווה דימוי של הגהנום. בדרך לאדמות החמות אנחנו עוברים מרחבי לבה בתצורות שונות, מעוגלות ומפוסות לתחס. האדמות החמות הן עדות לפעילות הוולקנית בכל האזור, שיכולה תמיד להפתיע ולהתפרע. על נקודת תצפית טובה לא מוותרים גם אם קשה להגיע אליה. מעל לא ההר געש שבמרכזו אגם כחול טורקיז. גווני הירוק בהיקף נוצרו מעצות שונות המצויות בו. זהו כפר דייגים קטן על שפת הפיור. רצינו לראות כלבי ים וגם בזאת זכינו. אי קטן מכוסה עצות ותחב ועליו שחפים וכלבי ים.
קשה להתעלם מהרב-גוניות של תצורות הערים המשתפלים אל הפיורד והגוונים השונים של אפר הלבה שמכסה אותם. בבתים אלו, הבנויים מלבני כבול ומכוסים בעשב בר, גרו כפריים. זאת שמורה של ההתיישבות האיסלנדית לפני 200 שנה. צילום החלק האחורי של הבתים, בו ניתן לראות בבירור את לבני הכבול ששימשו אותם לבנייה. תהיה עשויה עץ מהמאה ה-18 וסביבה בית הקברות של מתיישבי האזור. בדרך עפר טלטלה הגענו לנקודת תצפית על מצוק הנקודת. מצוק המכונה מצוק המפלצת. לאורך הפיורד, איס הפיורדו, עוצרים ליד כפר דייגים קטן, מסביב רכסי הרים במעברי צבעים ובצורות מעניינות. בקרבת מקום חווה לגידול שועלים. בדרך מתפתלת על ההר, כאשר תהום פרוסה בצדנו, הגענו ברכב למצוק גבוה בו מקננות ציפורים. נוף מרהיב פתוח לפיור. רוח חזקה מאוד, והשלט מדבר בעד עצמו. שביל מוביל מארנר פיור לאחד המפלים היפים ביותר באיסלנד, מפל דניאנדי, מפל המניפה, שהוא הגדול ביותר בפיורדים המערביים, פרוס על פני מספר מפלסים.
לנופים האלו הענקנו שם מיוחד, האיים המלדיביים, החול הלבן, מי הפיורד בגווני